Zvune beisti fatreinu Rachim becha
ולבים לשירו ולזמרו ויושי מצרובי אחי, עולנו. וסיין
ברשות רב הרובע היהודי, זקן הרבנים, הגאון הרב אביגדור נבנצל שליטה, ברשות הרב הראשי לישראל, הגאון הרב דוד לאו שליטה, ברשות רב הכותל המערבי והמקומות הקדושים, הגאון הרב שמואל רבינוביץ' שליטה, ברשות רב שכונת רוממה ונשיא חבר הקדישא הראשית והכללית ירושלים, הרב בנימין אדלר אייבד בדץ אגודת ישראל שליטה, ברשות שר ירושלים ומסורת ישראל הרב מאיר פרוש שליטה, ברשות שר הדתות הרב מיכאל מלכיאלי שזה עתה מצטרף אלינו, ברשותכם קהל קדוש. התורה הקדושה משולה לעץ חיים. עץ חיים היא למחזיקים בה ותומכי המאושר. אורך ימים בימינה, בשמאלה עושר וכבוד. אשרי הגבילים, האותיות והפסוקים של ספרי תורה אלו ששימשו את הקוראים בהם במשך כ-150 שנה, חלקם שרדו את מלחמת העולם הראשונה ובכללה את השואה האיומה, מפולין, ליטא, צ'כיה, רומניה, הונגריה, חלקם גם מטורקיה, מתוניס ומתימן, עד שהובאו לכאן, לתוכי חי ירושלים, לחצרות בית השם, לכותל המערבי, להסתופף בצל השכינה הקדושה. עזרא הסופר תיקן להם לישראל שיהיו קוראים בתורה בפרשת השבוע, בשני בשבת, חמישי בשבת, יום שבת קודש, כדי שכל יהודי יהיה מצוי ורגיל בנאמר בה. יתרה מזאת, בעזרת הקריאה בתורה, לימוד התורה שבכתב והתורה שבעל פה במשך אלפי שנים, זכו ישראל להתעלות בקודש. לא רק לשמור על שרשרת הדורות של עם ישראל, להיות נביאים, תלמידי חכמים, תנאים, אמוראים, ושאר אחינו בית ישראל באשר הם. אמש, ליווינו למנוחת עולמים את מרן ראש הישיבה, הגאון ירחמיאל גרשון אדלשטיין, זכר צדיק וקדוש לברכה. כבוד התורה המוענק במעמד זה, הינו נר זיכרון לעילוי נשמתו. אני מתכבד לשאת דברים, דברי חיזוק והתעוררות לכבודה של תורה, את הרב הראשי לישראל, הגאון הרב דוד לאו שליטה. בבקשה. מכובדנו, הגאון הרב אביגדור נבנצל שליטה,
להוריך ימים עמנו. כבוד רב הכותל והמקומות הקדושים, הרב שמואל רבינוביץ' ליטא, רבה של שכונת רוממה, אשר ידיו רב לו בתחום הכשרות בפרט, הרב בנימין אדלר שליטא, מכובדי השר לענייני ירושלים, מורשת, מסורת ושמירה על מקומות מיוחדים, כפי שרק ראינו לפני פחות מחודש במעמד הילולה במירון של רבי שמעון בר יוחאי, הרב מאיר פרוש שליטא, רבנים, אנשי חברה קדישה, קהל שנתאסף היום לכבודה של תורה, לכבודם של ספרי התורה, אשר ימשיכו להיות בכבוד ובהדר כראוי, גם אם איננו יכולים לקרוא בהם וללמוד מהם. זה דבר מיוחד לעם היהודי, דבר שלא קורה בשום דבר אחר. בכל מקצוע שהוא, נדבר עם רופאים ונספר לרופאים שאנחנו קוראים ספרי רפואה מלפני 100, 200, 100, 500 שנים, יסתכלו עלינו בצורה מוזרה, שזה יכול להיות מעניין, אבל זה לא רלוונטי ליום יום. זה לא נותן להם שום דבר בעשיית, בעסק הרפואה היום. זה יכול לתרום אולי בידע הכללי. נדבר בכל תחום שהוא, הידע שנצבר יכול להועיל, אבל פחות משמעותי, בוודאי לא בדברים שכל הזמן הם מחדשים ומתחדשים. לא כן ולהפך בתורת השם. כל מי שקרוב יותר למעמד הר סיני, עבורנו הוא חלק ממוסרי התורה. כל מי שקרוב יותר לאותו מעמד והוא שמע, זה משה שקיבל תורה מסיני, שמסרה ליהושע, לזקנים, לנביאים. כל מי שקרוב יותר, אנחנו מכבדים ומעריכים ומעריצים עוד יותר, כי הוא קרוב יותר לדבר השם, כי הוא מדויק יותר לדבר השם. ואנחנו בדורנו מבקשים, כמו בכל דור, תן חלקנו בתורתך, שנזכה להבין את החלק בתורה שלנו, שנזכה לעמול ולדעת, ומתוך ידיעה ודרך ארץ ראויה כלפי הדורות הקודמים, מתוך ידיעה ודרך ארץ גמורה כלפי מוסרי התורה, כלפי הדורות הקודמים מהם קיבלנו. הד למחויבות ולמשמעות הגדולה הזו אנחנו מקבלים כעת במעמד המיוחד הזה. באמירה שנאמרת כאן במעמד המיוחד, ביחס הגדול והיקר שלנו לתורת השם, וגם ספרי תורה שבלו, שכבר אין לנו את היכולת לעמול וללמוד בהם, יפה וראוי נוהגים כל אותם העוסקים במלאכת הקודש, בראשות הרב רבינוביץ', שהעלו את המחשבה לגנוז את הספרים הללו, לא להותיר אותם סתם כך, אלא בכבוד וביקר, כי יש בנו הערכה והערצה לספרי תורה שבלו, דווקא בגלל הקשר והאכפתיות והערכה שלנו לתורה שקדמה מדורות קודמים. בוודאי לספרים שלמדו מהם, שקראו בהם, שקיימו בהם מצווה, שברכו עליהם. בוודאי ספרים כאלו. כאן במקום הקודש אנחנו זוכים לעמוד ולתת את הכבוד והעיקר לתורת השם, לתת לפחות את הביטוי המיוחד הזה. בשבת נקרא על העלאת האור במנורה. יעלה אהרון ויעלותך את הנרות, ונצטווינו אל מול פני המנורה יאירו שבעת הנרות. שלושת הנרות מימין ושלושת הנרות משמאל לא יהיו מכוונים לפיזור האור, כי הרי לאורה הוא לא צריך, אלא יהיו מכוונים כלפי הנר האמצעי. אומר הספורנו, ביטוי מהותי מאוד, אומר הספורנו, שהרי בעם ישראל יש לך גם את המיימינים וגם את המסמילים, גם את עמלי התורה וגם תומכי התורה. שניהם עם פניהם אל הנר האמצעי. שניהם בידיעה שאל מול פני המנורה מאירים אל הנר האמצעי. ובכך ברגע שהם שני הצדדים מכוונים אל הנר האמצעי ויודעים שזה המרכז, שזה האור, האור של קודש הקודשים הוא המאיר לנו, ברגע שכך הם מקיימים את מצוות המנורה.
ספורנו עוד מעריך בנקודה. הוא מדבר שבכך מקיימים את המציאות של נעשה ונשמע, ויענו כל העם יחדיו ויאמרו, כל אשר דיבר השם נעשה, כולם כאחד. כאשר מובאים לך ספרי תורה, וכפי שהוזכר, הם נכתבו במזרח אירופה, נכתבו במערבה, הם נכתבו בצפון אפריקה, הם נכתבו במזרח העולם. והספרים הללו שהם המשכיות ישירה, ואלותן המילים שכתובות בכל ספר וספר, כי עם ישראל דבק במסורתו, וזה אותו שמע ישראל, וזה אותו אנוכי השם אלוקיך. הם אלו שמלווים את כלל ישראל, הם היסוד והבסיס. והיום אנחנו כאן כדי להראות כבוד לתורה, כדי להראות כבוד לאותה המשכיות, ולהביט כולנו יחדיו אל הנר האמצעי, להתפלל ולייחל שאכן כבוד התורה שאנחנו מבקשים לתת יזכה אותנו שנתכבד כולנו תמיד, אנו זרענו וצאצאינו, נתכבד בתורת השם, נזכה ונראה כיצד הקדוש ברוך הוא מכבד אותנו בבית הגדול והקדוש והמכובד, שבו נזכה בעזרת השם לראות, לשמוע במהרה את קריאת הקדוש ברוך הוא, את הקול הגדול שיאמר לנו, כשיעמוד הכהן הגדול, יעמוד המלך, יקרא וישמיע לכולנו את דבר השם מתוך ספר התורה, ונזכה בכך שלא ימוש ספר התורה הזה מפיך, מפי זרעך וזרע זרעך עד עולם. תודה רבה כבוד הרב. אני מתכבד להזמין לשאת דברי חיזוק את הרב בנימין אדלר רייבד, בדת אגודת ישראל, רב שכונת רוממה ונשיא חברה קדיש הראשית והכללית ירושלים. ברשות מרנן ורבנן ורבותיי, אני עומד בחיל ורעדה לפני כותל המערבי לשאת דברים במעמד קדוש כזה של 19 ספרי תורה מובלים בכבוד למנוחתם. ראיתי כאן בתוכניות אין מילים בפי, אני רוצה להגיד כמה קטעים מהתפילה שמובאה כאן, שאומרים את זה בצום גדליה בסליחות. תורה הקדושה, התחנני בבקשה, בני הצור נערץ בקדושה, שפחי שיח הרב, וזכי מעשה חורב, נעשה ונשמע נאמו להתקרב. לישראל יום יום מדרושים בליבן יחרושון, לאסור ולהתיר בניינים ופרשון, להבדיל ולהורות, מלחץ ודחק עיניהם הנראות, חוקים ומשפטים על פרימות שפוטים, ואויביהם פלילים ובהם נשפטים. זכי זו תעודה הורגייך להתעודדה, ומליצי הגיונריך לעזור ולסעדה, וחינני פני כוננך במעמד חינונך, כי הוא אלוהייך יוצריך ואדונייך. גברי רינונים ושפרי תחנונים, עבור תפילתנו באין סיכוך עננים, באים עדיו בתחן לנקותם מצחן. ובשובה ונחת יבשון, בקש צון עובדות וגם נדחת, חיפות הנחלים יסור כל מחלה, ציון למעלות עיר המוללה, חבוש הנשברת זלזל הגברת,
קנה קינה גדולה לעיר המחוברת. תודה. כבוד שר ירושלים ומסורת ישראל, הרב מאיר פרוש, בבקשה. ברשות הרב הראשי לישראל, הגאון הרב דוד לאו, ברשות הרוב היהודי, סגן רבני ישראל, הגאון רב אביגדור נבנצל שליטה, ברשות רב הכותל המערבי והמקומות הקדושים, הגאון רבי שמואל רבינוביץ' שליטה, מורי ורבי, שאני מתפלל איתו כל יום בבית כנסת ובשבת, הגאון רבי יומן אדלר שליטה, ראשי ומנהלי החברה קדישא פרושים בירושלים. מובא בפוסקים כי כאשר קוברים ספר תורה עורכים לוויה כמו בעת פטירת אדם גדול. אומרים דברי כיבושים והספדים, מוזילים דמעות כאשר מכניסים את ספר התורה לקבר, ובכך מפייסים את ספר התורה. מנגד, מנהג ותיק בירושלים, ומשם בערים נוספות, ללוות את ספרי התורה מתוך שמחה, שירה ואפילו ריקודים. בצפנת פנח הסביר את ההבדל. כאשר מדובר בספר תורה שחולל או נשרף חלילה, מלווים את ספר התורה בצער ובדמעות. אך כאשר מדובר בספר תורה שנגנז כי הוא בלה מרוב שימוש, אנו שמחים בכך. על פי מה שמבואר, שיש בכך גם סגולה לעורר רחמים, כמו שאנחנו מקפידים על כבוד שמו יתברך, והדברים שבקדושה שלו ילכו לאיבוד, כך הקדוש ברוך הוא ירחם על בניו, שלא נלך לאיבוד, לכליון ולבזיון. היום אנחנו עומדים בממד הגניזה שאורגן על ידי הקרן למורשת הכותל המערבי, של ספרי התורה שהיו בשימוש כאן במשך עשרות שנים. מאות אלפים שמעו מהם קריאת התורה, רבבות ילדים חגגו בר מצווה וקיבלו עליהם עול תורה עם ספרי תורה אלו. היום נלך יחד בתהלוכה מרגשת שהיא שמחה לכבודה של תורה, לכבודם של ספרי התורה, אותם אנחנו גונזים בכבוד בתוך הקפדה על כבודה של תורה. את ממד הקבורה עורכים חברי קדישה הראשית והכללית של קהילות הפרושים בירושלים, אשר מלבד חסד של אמת עם הנפטרים, היא פועלת לאורך השנים גם למנקבות ספרי התורה, והיא כבר קיימה בעבר מספר מעמדים המוניים של גניזת ספרי תורה בהר הזיתים. כבר בשנת אברי שפיטת הם ערכו המעמד המוני של קבירת ספרי תורה, אך לצערנו הם היו ספרים שנשרפו בשפה שפרצה אז בבית הכנסת החורבה, חורבת רבי יהודה חסיד בירושלים שבין החומות. היום הם זוכים לקבור את ספרי התורה שמובאים לגניזה בנסיבות משמחות, אחרי שהם בלו כפי שנאמר מרוב שימוש. וכאן זה גם המקום להודות לגאון הרב רבי שמואל רבינוביץ' על היוזמה המכובדת והברוכה הזו. אנחנו במשרד ירושלים ומסורת ישראל פועלים, ויש לי את הזכות לעבוד יחד עם הרב רבינוביץ', גם לעזור כאן בכותל המערבי, וימים בעתיד יגידו, כמובן גם בעיר עתיקה, בהתאם להנחיותיו של רב הרוב היהודי זקן רבני ישראל הגאון רב אביגדור נבנצל שליטה, שיחד עם הרב רבינוביץ' היינו אתמול אצלו ושמענו את החרדה לכבודה של תורה, לכבודה של קדושת ירושלים. ואנחנו נמצאים פה כאן לומר, אנחנו מכבדים את תורת ישראל, רוצים בקדושת ירושלים, וחשוב לנו מאוד קדושת העיר העתיקה והכותל המערבי. כבוד שר הדתות, הרב מיכאל מלכיאלי, בבקשה. כבוד הגאון הצדיק, הרב אביגדור לבנצל, כבוד הגאון הגדול, הרב הראשי לישראל, הרב דוד לאו, הרב של המקומות הקדושים, הגאון הגדול, הרב שמואל רבינוביץ', רבני השכונות, רבני החברה קדישה, שר מסורת ירושלים, הרב מאיר פרוש,
הראשי החברה קדישה, הרב יצחק גלבשטיין, חבר מועצת בתי העלמין, הרב יצחק ענאו. אני לא אעריך, אבל אנחנו עדיין נמצאים תחת הרושם של מסע גדול, של מאות אלפי איש, שמלווים לפטירתו של אדם גדול. ובזוהר הקדוש מובא שפטירתו של אדם גדול דומה לקבורה של אדם גדול לקבורה של ספר תורה. מובא כך בספרים הקדושים. כתוב, סוף הכבוד לבוא, אבל כולם שואלים, אם כל רודף אחר הכבוד, הכבוד בורח ממנו, אז מתי הכבוד הזה נפגש מתישהו? בשעת פטירתו של אדם, כשהאדם כבר מפסיק לברוח מהכבוד, וכולם באים לכבד אותו, אז מגיע הכבוד האמיתי של אדם. ראינו את זה אתמול בלוויה של מאות אלפי איש אדם גדול. כשאנחנו נמצאים כאן בניהולו של רב הכותל, בלוויה גדולה וחשובה של ספרי התורה, אנו באים בעצם לכבד את ספרי התורה שקיימים איתנו בארון הקודש, באים לכבד את מעמד הספר התורה. ספר התורה לא לחינם נצרב בזיכרון של העם היהודי, שבאו לכאן אחרי אלפי שנים וידעו להגיע לרדת עם האוניות, עם מטוסים, ספר התורה. כל אומה, כל עדה, כל אחד עם הספר תורה שלו, אבל בסוף אותם אותיות ואותם קדושה. אני רוצה לברך את אנשי החברה קדישה, שאנחנו במשרד הדתות עמלים רבות בימים האלה, על מנת להגן בצורה חזקה במשאבים לאותם אנשים, בשטחים שחסרים כל כך לאנשי החברה קדישה, בדברים שנמצאים בפערים של שנים שאנחנו פוגשים אותם היום לצערי במשרד אצלנו, ואנחנו מקווים מאוד לעשות את הכבוד האמיתי לאנשי החברה קדישה שהיום עסוקים בכבודה של תורה. ועכשיו ברשותכם נאמר את סדר פרקי התהילים והתפילות שילוו את מעמד גניזת ספרי התורה וקבלת עול מלכות שמיים על ידי רב הכותל המערבי והמקומות הקדושים הגאון הרב שמואל רבינוביץ שליטה. בבקשה. נאמר יחד פרק י"ט: למנצח מזמור לדוד, השמיים מספרים כבוד היל, ומה עשה יודוב מגיד רוקיע, יוים ליוים יביע הוימר, ולילו ללילו יחב ודועס, אין הוימר ואין דבורים בלי נשמו קוילום, בכל הורץ יוצו קבו ומוביקצי סבל מלהם לשמש, סמוי אל בוהם, וכחוסון יויצה מחופוסוי, יוסיז כגיבור לרוץ אוירח, מקצה השמיים מויצוהו יוסקופוסו לקצויסום ואין ניסטור מחמוסוי, תוירה סדוינוי תמימו משיבס נופש, עדו סדוינוי נאמונו מחכים אספסי, פיקודי אדוינוי ישורי מסמכי לב, מצווה סדוינוי בורו מהירה סיינויים, עירה סדוינוי תהוירוי מדס לועד, משפטי אדוינוי אמס צודקו יחדוב, הנחמודים מזוב ומפז רוב, ומסוקים מדבש ונויפס צופים, גם אבדכו ניזור בוהם בשומרו מי כברוב, שגיאויס מיובין, מניסטורויס נקייני, גם מזיידים חסויך עבדכו, עלים שלובי, עוזאי סום וניקייסי מפשע רוב, איו לרוצוין אימרי פי והגיוין ליבי לפונכו, אדוינוי צורי וגויאלי. פרק חוב ד' לדוד מזמור לאדוינו, יורץ ומלויו, תיבל ויואיש ויבו, כי הוא על ימים יסודו, ויעל ניורו, יסיחו ענניו, מי יעלה בער אדוינוי, ומי יוקום במקו עם קודשוי, נקי חפיים ובר ליבוב, אשר לא ינוסו לשוב נפשי, ולא ינשבע למרמו, יסוב רוחו מייס אדוינוי, וצדוקו מלויהי שוי, זה דויר דויר שוב, מבקשי פונכו יעקב סלו, סיו שיורים ראשיכם, ואינוסו פסחי אוילום, ויובוי מלך הכבוד, מי זה מלך הכבוד?
אדוני איזוז וגיבור, אדוני גיבור מלחומו, סיו שיורים ראשיכם, וסיו פסחי אוילום, ויובוי מלך הכבוד, מי הוא זה מלך הכבוד? אדוני צבויס ומלך הכבוד צלו. מזמור לדוד, פרק חופטס, מזמור לדוד, עבו לאדוני בני אלים, עבו לאדוני כבוד וויז, עבו לאדוני כבוד שמוי, השתחוו לאדוני בהדרס קודש, כל אדוני על המויים, אלה כבוד ירים אדוני על מים רבים, כל אדוני בכוח, כל אדוני באודור, כל אדוני שויבר הרוזים, וישבר אדוני אסר זי הלבונוין, וירקידי כמו יגל לבונוין וסיריוין כמו אבן רעימים, כל אדוני חויצב לאבויס איש, כל אדוני יוכיל מדבר, יוכיל אדוני מדבר קודש, כל אדוני יכול אלה יולויס, ויחס אויף יורויס, וביכול אוי כולו יוימר כבוד, אדוני למה בול יושב, וישב אדוני מלך ליוילום, אדוני הויז לימו ייתן, אדוני יבורי חסמוי ושולוים. פרק קוף, שיר המעלות ממעמקים קראתיך אדוני, אדוני שמע וקולי, תהיינה אוזניך קשובות לכל תחנוני, עם עוונות תשמור יא, אדוני מי יעמוד, כי עמך סליחה למען תברי, קיוויתי אדוני קיוותה נפשי, ולדברו אוכלתי. נפשי לאדוני משומרים לבוקר, שומרים לבוקר. יחל ישראל אל אדוני, כי עם אדוני החסד, והרבה עם עובדות, והוא עבדת ישראל מכל עוונותיו. מוריי ורבותיי, השעה הזאת היא שעת רחמים, נתפלל כולנו יחד. תוי רוע גדוי שוי שכנני בבקושו, פני הצור נערוץ בקדושו, שפחי שיח הורי וזכרי מסי חוי רב, נעשה ונשמע נומו להזכורי, רוגנו שעיר ופורון דוי שוי שכו לשומרון, עומד ומוד אדון רובי טירון, קודו אישי תיקום ללא ישומרו חוקום, באף ובחימו אסויס בו אמנוקום, צועד מרבו וויס ונקדש בו ערו וויס, ממינוי איש דוס ולאב שלי וויס, פונים אסבירויס אילוב מסחברויס, ונשוקו מפיו אסרס אדיברויס, אוילום נסבסוס אשר מתנוי נמסוס, וכמו יצא שולול רוב על אמרוס חוסוס, סוידי פיקודייך נמסרו לדוידייך, מעוז ועד עתוים ומכבדייך, נודים וגם נועים וברויגז סוויים, בנויפס צופייך תומיד משתעשיים, מסירס ליפה בכתב ובעל פה, יוקרו אמורייך משוים ויושפה, ליבי לחויקייקייך בעליל מזויקייקייך, קויבי טויס ומלפלש פקוקייך, קלולויס ופרוטויס, לירויס ולהטויס, שנוסום דוידדס בחדר המיטויס, יוים יוים מדרוישון בליבום יחרוישון, להסויר ולהטיר בעניונו מפורשון, תמיויס ותאוירויס להבדיל ולאוירויס, מלחץ ודויחק עיניהם הנירויס, חוקים ומשפוטים על פי מוי שפוטים, ואויביהם פלילים ובוהם נשפוטים. זכרי זויס תאודוי גאיך לישוי דדו, ומליצה הגיונאיך לזויר ולסעדו. וחינני פני כוינך במען חינונך,
כי הוא אלוהייך יויצריך ואדוינך. אלוהים אין תמו איגו בתמימו, אין בקרן זוויו יסנסונו משתוי ממו. דוי כבו חלד עבורו עמדים בגבורו, בהירו התאוירו במצוו בורו. גברי רנונים ושפחי תחנונים, אבויר תפילוסינו בין סיכו חנונים. בואי יודוב בתחן לנקוי סום כמצחן, מאהבה יומית נחמור וגם יוחוין. אסוי פדס ממונו לקיריון אמונו, כהידר בסוי חדוברו עם מאודום תימנו. שבועים ימלט מהשמן הילט, עדי יד יסוי ובהם, אוי זרוני פלט. ובשובו ונחס יבוש ומשחס, בקש סוי נויב דויס וגם אני דחס. רפוי סנח לו יוסיר כל מחלו, ציוי למעלו יסעיר המעולולו. חבוי שנשברס זזי לגברס, קנאי קינו גדוי לו לעיר המחוברס. נקבל יחד עול מלכות שמיים, שמע ישראל, אדוינו אלוהינו, אדוינו יחוד. ברוך שם כבוד מלכוסוי ליוילום ועד, ברוך שם כבוד מלכוסוי ליוילום ועד, ברוך שם כבוד מלכוסוי ליוילום ועד. אדוינו יהיו אלוהים, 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 אדוינו יהיו אלוהים. אדוינו ימלך, אדוינו ימולך, אדוינו ימלוך לאוילום ועד. ריבונוי של עולם, מודים אנחנו לך ומעללים לשם תפארתך, על אשר קידשתנו במצוותיך ובחרת בנו לעם סגולתך, ותיתן לנו את תורתך ויהי רצון מלפניך, אדוינו אלוהינו ואלוהי אבותינו, אל חי וקיים שתזכנו לעובדה ולשומרה ברמח מצוות עשי, וששם מצוות לא תעשה, ותשים בליבנו אהבתך ואירתך לעשות רצונך בלבב שלם, וזכות האותיות שבה יעמוד לנו שלא יימצא בנו ולא בזרינו ולא בזרע זרינו שום פגם ושום פסול, ויקוים בנו מקרא שכתוב, לא ימושו מפיך ומפי זרעך ויפי זרע זרעך, אמר אדוינו מעתה ועד עולם. ותזכנו לשמונה וארבעים דברים שהתורה נקנית בהם, ותעזרנו שלא יראה לנו שום מחוש ושום כאב, ותצילנו מכל חולי וצער, ונהיה שמחים ובריאים
ומלא כל משאלותינו לברכה, ונהיה שקטים ושעננים, דשנים ורעננים, עוד רבות בשנים, אמיץ כוח ורב אונים. אנא אדוננו יראנו נפלאות, והחישה קץ הפלאות, ושים קץ לחושך צרות רבות ורעות, ובדויי אדוננו ישובון, ובאו ציון ברינה, יודו ויברכו על כל הישועות, אמן, כן יהי רצון. מי שבירך אבותינו אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, דוד ושלמה, הוא יברך את כל הקהל הקדוש הזה עם כל קהילות הקודש, הם ונשיהם ובניהם ובנותיהם וכל אשר להם. בזכר זה הקדוש ברוך הוא ישמור אותם מכל צרה וצוקה ומכל נגע ומחלה, ויחולו עליהם כל הברכות הכתובות בספר תורת משה רבינו עליו השלום, ויזכו לראות בנים ובני בנים חיים וקיימים, ויגדלו אותם לתורה ולחופה ולמעשים טובים, ואורך ימים ושנים, וישלח ברכה והצלחה בכל מעשה ידיהם, ויתנסו באושר וכבוד, ויתעטרו באתרת חכמים, לעבוד את אדוננו אלוהינו תמיד, באמת ובתמים, ונאמר אמן. ברשות הרבנים והגדולים, מרנן ורבנן, אנחנו הולכים היום ללוות את ספרי התורה. הלכנו אתמול ללוות ספר תורה חי, ואנחנו הולכים היום ללוות ספרי תורה שהם חיים, אבל לא אנחנו מלווים את התורה. לביאת חיין הם ראשיך, התורה היא מלווה אותנו בכל אשר נזכיל, בכל אשר נלך, בשוכבנו ובקומנו. אין לנו אלא דברי התורה הזאת, הם חיינו ואורך ימינו. אם נבין ונזכיל את זה, שרק התורה הזאת היא מחיה אותנו, נזכה לראות בתשועת השם כהרף עין, נזכה לראות עניין בית המקדש ומלכות בית דוד במהרה בימינו. דעה, בבקשה. וי וסיין בליבנו ליובי ליבוי דוללאבי ויאבו sein beliebeinu leyobi limoy dulala me beyavo ovino ovino avogachamo amerachel imrachel ovel beinu da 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 וסיוב אורב וסיוב לפונך וסיוב לפונך אסירו סיינו וסיוב וסיוב לפונך וסיוב לפונך אסירו סיינו.
וכעת חולקים אנו כבוד אחרון ומוליכים את ספרי התורה מהכותל המערבי אל הר הזיתים וגונזים אותם על פי ההלכה ומנהג ירושלים. הספרים הללו מייצגים את כל הקהילות היהודיות בארץ ומחוץ לה אשר נתנו כבוד לתורה. אני מזמין אתכם, ציבור קדוש, ללוות בתהלוכה מרגשת ולחלוק את הכבוד האחרון לספרי התורה הבלויים, שהם עדות נאמנה לשעות רבות של שימוש בהם. מהכותל המערבי נצא בשיירה אחת למעמד הקבורה בהר הזיתים, וזאת על ידי חבר קדישא הראשית והכללית ירושלים פרושים, אל עבר מבנה הגניזה המיוחד שהוקם על ידי חבר קדישא, והכל בהתאם למנהג ירושלים. וכאן ברשותכם המקום להודות לרב יצחק גבשטיין על העזרה והשיתוף הפעולה. תודה לך. השם אלוהי קייני יא מא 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 דא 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 אולה בבייני ממסה יודייני קוין אלו אולייני ממסה יודה בבייני קוין אלוהי בינה Hashem Eloi Kaini Tiri da da mo yo yo mo yo yunaini Ui masa yudaini Koi na no unaini Ii masa yudaini Masa yudaini Koi ne
Money.